גבירותיי ורבותיי, ברוכים הבאים לישראל. נחתנו זה עתה בנמל התעופה בן גוריון. אנא הישארו לשבת כל עוד השלט המורה להדק חגורות מואר. אנא היזהרו בפתיחת התאים שמעל לראשיכם כדי למנוע נפילת חפצים. בשמם של אל על והצוות, אנו מודים לכם שבחרתם לטוס איתנו. נשמח לארח אתכם שוב בטיסותינו. Ladies and gentlemen, welcome to Israel. We have just landed at Ben Gurion Airport. Please remain seated as long as the fasten seatbelt sign is on. Please take extra care when opening the overhead compartment to prevent objects from falling. On behalf of El Al and the crew, we thank you for choosing to fly with us and are looking forward to welcoming you on board again. האוויר כאן בתל אביב חם, בהיר, בטמפרטורה של 32 מעלות. אוי. השעה המקומית כאן כעת 5 אחר הצהריים. אנו מודים לכם כי טסתם עמנו היום ומאחלים לכם המשך שבוע טוב.